get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never had. גדוד דוד היקר, יש לי כמה דברים לספר לכם על מה שהיה לי בים אליאם, על החוויה המטורפת שהייתה לי. בחיים קודם כל לא הייתי בטיול כזה מטורף, זה היה דבר משוגע ונורמלי. אין, לא נהייתי בשום דבר כמו שהייתי שם עם כל החברים וזה, ובאמת חוויה שאי אפשר לפספס. מי שמפספס באמת פרייר, וזהו. מה היה הדבר הכי כיף ביום? מי עונה? שואה! היה? אני ממש נהניתי מההליכות, זה ממש חוויה של פעם בחיים, למרות שקצת קר, לא ממש נורא. מה אתה הכי זוכר מים אליאם? אוקיי, מה החוויה הכי מצחיקה בים אליאם? שקטי בלילה הראשון. שון? שקטי בלילה הראשון. אוקיי, מה הטיול הזה עשה לגדוד שלכם? זה הפך אותנו מגדודונים, מחבורות, להכשיל להציל אחד, וזה נורא. אתה רואה שהוא באמצע. לא, אתה יוצא, לא שמתי לב. מה הדבר שאתה הכי מתחרט עליו? שלא הייתי בים אליאם. מה הדבר שאת הכי מצטערת עליו? שלא יצאתי לים אליאם. Sometimes I get a good feeling, yeah.